אחים יקרים, יום הדין קרב ובא. כן, כל אחד בטוח שמדבר על יום הדין על ראש השנה. אבל יש יום הדין ביום שלישי הקרוב. יום הדין שבו אנשים עם האצבעות שלהם, שיוחזו באותו פתק, בו הם יכריעו מה הולך לקרות במדינה שלנו. יהיה תורה או לא יהיה תורה. כל אלה מסביב מאיימים עלינו. וזה לא יהיו מסרק, הם נלחמים על זה. לאבד כל צביון יהודי מהמדינה שלנו. הם רוצים עבודה בשבת, שתבינו. עוד מעט חלילה יהיה פה כמו ארצות הברית, מקומות אחרים, שאם אתה לא עובד בשבת לא יקבלו אותך לעבודה. מי רוצה את הדברים האלה? השם יצילנו. הם רוצים תחבורה ציבורית בשבת. רוצים לבטל, יאיר לפיד אמר שצריך לבטל את משרד הדתות, כדי שלא יהיה קשרויות במדינה. הם רוצים להוריד מהילדי ישראל כל סממן יהודי. הם רוצים לאשר כל מיני נישואים מזרחיים וכל מיני דברים של... אתם רואים מה נעשה עם המצעד הגאווה ועם כל הדברים הללו. שם יצילנו. רבותיי, הדברים הם בנפשנו. יש אנשים שלא הולכים להצביע. אתה אומר, עזוב אותי, אין לי כוח לזה. מה זה אין לך כוח לזה? שאל אותך הקדוש ברוך הוא, בעולם הבא, תגיד לי. תורה שלי נפלה, רמסו אותה, ואתה אמרת, אין לי כוח. אחרי זה אתה רוצה לבוא ביום הכיפורים, ביום השנה, לבקש ממני שנה טובה, וביום הכיפורים לבקש מחילה. על מה מחילה שעשית ביודעין, שידעת שיכולת לעזור, יכלת לסייע ולהציל, ועמדת מנגד, ואמרת, ידינו לא שפכו את הדם הזה, ידיך שפכו. וגם דברים שנוגעים לכולם, אחד יכול להגיד, שמע, לא מעניין אותי תורה, חלילה, בר מינה, לא יודע שיש יהודי כזה. אבל מעבר, הדברים החברתיים, מי דואג לחברה כמו המפלגה שלנו, מפלגת ש"ס? מי דואג לחברה? מי דואג לתחבורה של להוריד את המחירים? מי עשה את כל העבודות הללו? זה רק מאצלנו מגיע. אחים יקרים, זה לא עת לחשוד. אנחנו נמצאים בסכנה ממש קיומית. קיומית. אם במדינת ישראל נגיע למצב היום, רבותיי, שיש חוק שמי שמניח תפילין לבן אדם ברחוב עוצרים אותו, הוא מקבל קנס. הגענו למצב שכבר צריך להסביר את עצמנו למה אנחנו עושים את האירועים שלנו מופרדים, זה עוד מעט יגיע גם לבתי הכנסת. לאן נגיע? מה אנחנו רוצים? לאן אנחנו רוצים להגיע? יש פה מישהו שלא רוצה דעת? זה קומץ קטן ורעשני שמנסה להשתלט על חיינו. כל אחד מאיתנו חייב להיות חזק ולקחת עצמו לידיים. ביום שלישי, לא די שאני מצביע, זה לא שאלה. אני משכנע את אחיי ואת אחיותיי, אבי ואימי, חבריי, מכריי וידידיי, כולם כאיש אחד בלב אחד, למען השם ולמען תורתו. וכבר הבטחתו של מרן הרב עובדיה, שנתן את ברכתו, היא ודאי מהדהדת בחלל העולם. אין לאף אחד ספק שאם היה חי היום, מה הוא היה עושה? הוא היה מקטט רגליו יותר מתמיד, כי זה בחירות הכי מסוכנות שהיו אי פעם. פעם הם אמרו את הדברים שלהם עוד באסתר, הם התחבאו מעל תחת לאיזו אצטלה של יופי. היום אומרים את זה בריש גלי, שהם רוצים למחוק כל סממן של יהדות מישראל, השם יצילנו. הם רבים ביניהם מי עושה את זה יותר טוב. רחמנא ליצלן, ליברמן וכל החברים שלו. אז כל אחד מאיתנו יהיה חזק וידע שבעזרת השם יתברך, זה הפתק שלך ליום הדין. אני אומר בדבר אחד, כתוב בפרקי אבות, בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. מי שיבטל רצונו מפני, את רצונו מפני רצון השם, יש לי רצון להצביע במפלגה כזאת אחרת, ואני עושה בגלל שהשם אמר, ושהרב אמר, הקדוש ברוך הוא יבטל רצון אחרים. ביום הדין שיבואו בקטרגים ויקטרגו עליך שמגיע לך עונש, בר מינן, חס ושלום, חולי, או עוני, או מיטה, אז הוא יגיד למקטרגים, זוזו, הוא ביטל רצונו מפני רצוני, אני מבטל את הרצון שלכם מפני רצונו. לך הביתה לחיים טובים ושלום. תזכה לשנה טובה ומבורכת. נברך את כולם, בעזרת השם יתברך, שברכתו של מרן תלווה את כל העוזרים והמסייעים. ברכתו של השם יתברך לאוחזים בתורה, למחזיקים בתורה, עץ חיים מן המחזיקים בה. בתמך ומיושר תזכו כולכם לשנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה. אתם שלום, ביתכם שלום, זכות התורה תגן בכם, אתה ועד עולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. מרן הבטיח, ש"ס, הפתק שלך ליום הדין. Just.